לחתול שלך מגיע גורמה. חדש, מעדני גורמה מבית פנסי פיסט. מה קורה חברים, זאת אני, מיכל מצוב, 2, 1. אז אני אוהבת לחיות, אוהבת את החיים, ויום שלום ממש שלום, לא משנה, אני שונא את החיים, אני שלום ממי שלום. פעם מת לי אוגר, אני לא מוצאת אותו עכשיו, אבל הוא היה פה פעם נדק מזגן, היה עכשיו. לא הרבה יודעים עליי, אבל יש לי משקפיים, לא הרבה. פעם אמרתי למישהו קבל את זה, והוא קיבל את זה. ואז אמרתי לו, לא משנה, מי אתה בכלל? והוא אמר לי, אני מלא אנשים שונים, קוראים לי מושיק פלאפל, אני מכין פלאפל. רציתי להזכיר שאני חייזרית, באתי מכוכב החייזרים, מטרתי פה היא להרוג את כולכם, ככה בדיוק. כן, שבת שלום, שיהיה לכם חג חנוכה שמח, סתם, יש המשך לסרטון. חולדות ענק, אני הגעתי לכדור הארץ רכובה על חולדות ענק, באתי להשמיד את כולכם, בלא יוצא מן הכלל, אשאב לכם את המוחות, ואז אשאב את שאר איברי הפנים שלכם, ואז אלבש את אורכם כמעיל אור חגיגי. כן, זה הקאץ' פרייז שלי. מה שם המשפחה שלכם? בהמשך הסרטון יגיעו חייזרים, יהיה מפחיד, משהו מפחיד. אתם לא תראו את זה מגיע, הם יבואו מחללית וכל זה. יהיה כאילו טירוף ממש. אני אבהל, אני כאילו כמעט אתעלף, יעשה לכם פה משחק. בסוף זה יהיה אני בוונזי. רק מכינה מראש את הרגישים מכם, יהיו חייזרים, והם יהיו חייזרים אמיתיים, והם לא יהיו אני בוונזי. וכן, חשוב מאוד, אני אוהבת להפריש חלות. פעם בחודש, נקרא מחזור האישה, אני מפרישה אותן אחת, ומגישה ככה בשבת, שיהיה נעים לכל המשפחה. רוצים לשמוע שיר שכתבתי, תשמעו. אני באה סטייל, מחבת עדות, ואז יוצאת מהבית. פלישת חייזרים. היי בואי, מה יש לך לומר לי? אתה מדליק את המזגן למרות שקר לי, מספר לי סיפורים ממלכת שרלי, מה אתה נורמלי? תגיד לי אתה נורמלי. היי בואי, אתה במה זה לא טוב, מדבר על עצמך בגוף שלישי סטופ, קוראים לך היי, אתה לא צריך להזכיר זאת, אתה נכנס לחדר ואומר יאיר פה. החיים שלי היו טובים גם קודם, כן. מקסימום אני ולא חסנה קודם, עוד מילה אחת אתה מחוק לי מהנוסקלים, ליומן אני רושמת וקובעת, יש לי יום בשנייה ביום שבת, אין לי זמן אליך בשגרה החדשה שלי. בוקר צריך וצח, צהריים שח, ערב קר החניים, living the dream. בוקר צריך וצח, צהריים שח, ערב קר החניים, living the dream. יש לי בלעדיך, יש לי ברמות. חתול שלך מגיע גורמה. חדש, מעדני גורמה מבית פנסי פיסט.